מה זה, איפה שירי? אתה חבר שלה? מה פתאום, אני עם הנצלנית הזו גמרתי. למה ככה? למה? כי היא בת זונה, והיא שקרנית. אומרת שאין לה כסף ומביאה מנקה? על מה היא חייבת לך כסף? לא משנה, תני לי רגע. שירי! הלו, בחור, אני אמרתי לך שאתה יכול ללכת? סליחה? אני מהמשטרה, מפלג סמים, ולא סיימתי לדבר איתך. על מה שירי חייבת לך 500 שקל? מה זה? יש לך תג? מה זאת אומרת? תג של המשטרה, איך אני יודע שאת לא עובדת עליי? אוקיי. היה בסרט. בבקשה. היה בסרט. את מראה לי כרטיס של קופת חולים. תעודת שוטר, זה מה יש לי עכשיו לדבר. על מה היא חייבת לך כסף? קניתי לה כרטיס להופעה. איזה הופעה? של שלמה ארצי. בקיסריה. הלאה. מתי הייתה הופעה? אני בחקירה. אתה מעדיף שאני אקח אותך לתחנה ונעשה את זה כמו שצריך? לא. יש לך צו? אני לא צריכה צו, יש לי עילה. מה זה עילה? עילה סבירה. זה במקום, כאילו?